שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד כל ענייני היום, אבל קודם זה. את זה שיש מכחישי קורונה ומתנגדי חיסונים, אתם כבר יודעים, אתם אולי לא יודעים עד כמה הם מסוכנים. הנה למשל, בקבוצת הפייסבוק שלהם, הם קוראים לחבריהם להזמין תורים לחיסונים, ואז לא להגיע במטרה לבזבז חיסונים למדינת ישראל. שמעתם נכון. יש כאן למשל מישהי שהזמינה תורים ממספר קווי טלפון, והיא מקבלת מחמאות מחבריה כאילו היא פרטיזנית. עכשיו, כאשר מי שמונעים מאחרים להתחסן הם חברי הקבוצות ההזויות האלה מילא, אבל מה תגידו על זה? כותרת שפורסמה היום, בן 19 הושפז אחרי מנת חיסון שנייה. מפחיד, לא? מיד תחשבו פעמיים אם להתחסן או לא. אבל אם תיכנסו לתוך הכתבה, תראו שהרופאה של הנער מצוטטת כמי שמסבירה שזה לא קשור כלל לחיסון, ואפילו האימא שלו אומרת, לכו להתחסן מפני שמה שקרה לנו הוא ממש חריג. אבל בינתיים, אתר החדשות כנראה הרוויח מה שנקרא טראפיק, ויכול להיות שהם גם מנעו מאנשים להתחסן. 30% מעובדי ההוראה טרם חוסנו, 20-30% מצוותי הרפואה עוד לא הלכו להתחסן. בכל העולם מסתכלים בעיניים קלות על ישראל, על כך שיש לנו אפשרות לחסן את כל האזרחים, אבל אצלנו תנו לי לחשוב על זה, בואו נראה מה יקרה לאחרים, אולי זה לא יעיל נגד המוטציה, תשמעו חברים יקרים, לא להתחסן כי אולי זה לא יהיה יעיל נגד המוטציה, זה כמו להגיד אם אני כבר מעשן, לפחות אני אשתה גם קוקה קולה. מה הרעיון שלכם? אם אפשר לצמצם סיכונים, למה לא? אתם חוששים מהחיסון? תחששו קודם מהקורונה, תופעות הלוואי לטווח רחוק של הקורונה מסוכנות ומטרידות הרבה יותר מתופעות הלוואי של החיסון. לקורונה יש תופעות לוואי לטווח רחוק גם לצעירים, יש לנו כמעט 5,000 נפטרים בשנה. זו מגפה שהורגת, לא תעמוד על דם רעיך, לכו להתחסן. ועכשיו לשאר חדשות היום. פותחים במאבק בנגיף קורונה, משרד הבריאות הודיע היום רשמית על הרחבת מבצע החיסונים, והחל ממחר תתאפשר פתיחת החיסונים לכל הציבור מגיל 16 ומעלה. אזרחים יוכלו לקבוע תור לחיסון דרך קופות החולים. עד כה התחסנו בישראל למעלה מ3 מיליון אזרחים במנה הראשונה, וכ2 מיליון איש במנה השנייה. מה קורה עם הסגר? הממשלה הייתה אמורה להתכנס כדי לדון בהערכת הסגר ובאסטרטגיית היציאה. ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות אדלשטיין תומכים בהמלצת משרד הבריאות בהערכת הסגר. לאחר מכן פתיחה מדורגת של המשק ושל מערכת החינוך. בכחול לבן דורשים להתחיל בהקלות כבר ביום שישי בבוקר. ועם הוויכוחים האלה, נכון לרגע זה, הישיבה נדחתה. וכרגיל, כולנו נחכה לרגע האחרון. נדמה שהתרגלנו לחוסר היכולת של הממשלה הזאת להגיע להחלטות. אירוע נוסף של אישה שילדה תושבת נתניה בשבוע 36 להריונה, היא הושפזה היום במצב קשה במחלקת קורונה בבית החולים לניאדו בעיר. בשל מצבה נאלצו הרופאים לילדה בניתוח קיסרי, מצב התינוק ברוך השם טוב. זו הילדת השנייה המאושפזת נכון לרגע זה במחלקת טיפול נמרץ בבית החולים לניאדו. נאחל לה בריאות טובה, שימרו על עצמכם, שימרו גם אחד על השנייה. לעניינים הפוליטיים, 25 שעות אחרונות לסגירת הרשימות לבחירות לכנסת ה-24, סמוטריץ' ובן גביר חתמו הערב על ריצה משותפת, בינתיים, בלי לחתום עם הבית היהודי. ברשימת ימינה צירפו את מי שהתמודד רק לאחרונה על ראשות הבית היהודי ניר אורבך. בקצה השני של המפה הרשימה המשותפת התפרקה, מפלגת רע"מ הודיעה על ריצה עצמאית ועל היפרדותה מהמפלגה. ולרשימת הפורשים נוספו היום שר הרווחה איציק שמולי וכן מפלגת ותיקי ישראל. העומד בראשה דני יתום קרא לכל מפלגות המרכז שמאל לאחד כוחות ברשימה אחת תחת מנהיגותו של יש עתיד, של יאיר לפיד. אנחנו נרחיב על כל העניינים הפוליטיים בהמשך עם כתבנו הפוליטי הלל ביטון רוזן. אוהל מחאה הוקם אתמול מול ביתו של השר אמיר אוחנה בדרישה שיורה על הקמת ועדת חקירה בעקבות מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. שריה הרוש, כתב ההתיישבות שלנו, מסר שחבריו של אהוביה הקימו את המאהל בתל אביב ופתחו גם בשביתת רעב. משפחת סנדק הגיעה אמש למקום לחזק את הפעילים. אבל בינתיים נראה שהמשטרה לא עומדת להקים ועדת חקירה בנושא. להפך, הם מזמנים לחקירות את מי שמגיע להפגנות.
עניין אחר, ביתו של המחבל שרצח את אסתר הורגן זיכרונה לברכה יארס חלקית, כך קבע היום בגץ, הוא בעצם דחה את העתירה שהגישה המשפחה של המחבל, הם חשבו שלא יארסו את ביתם. בנימין הורגן, האיש של אסתר, אמר שהוא משפחתו שבעי רצון מהחלטת בית המשפט, לדבריו בהחלטתם שופטי בגץ מחזקים את ההרתעה ותורמים למלחמה בטרור. וכעת לבלגן שממשיך לעשות לנו הממשל החדש של ביידן, שהורה להוציא מהמפרץ הפרסי את נושאת המטוסים האמריקנית, זאת אחרי משימה ממושכת שם בתקופת הנשיא הקודם דונלד טראמפ. בצל החששות הרבים אז ממתקפה איראנית אפשרית, דובר הפנטגון אישר את הדיווחים, אבל לא הסכים לומר אם נושאת המטוסים והכוח הימי המלווה אותה, אכן יחזרו לבסיס האם שלהם בוושינגטון. בקיצור, כשארצות הברית מפייסת את איראן, אלה לא בשורות טובות לנו. ולפני סיום, משהו מרחיב לב, סיפור אהבה יוצא דופן של שני חיילים בודדים. הוא סמל ראשון דלת, לוחם ביחידת המסתערבים של מג"ב. היא סמלת ראשונה שושנה גוליש, לוחמת במג"ב ירושלים. שניהם היו שכנים בפלורידה, אבל הכירו רק כאן בארץ. לאחרונה הוא הציע לה ניסויים בהפתעה בביקור שהם עשו לאחרונה אצל הוריהם במיאמי, ואנחנו מכאן מאחלים להם מזל טוב. תחזית מזג האוויר לסיום, הלילה צפוי לרדת גשם מקומי ברוב אזורי הארץ, מחר יוסיף לרדת גשם מלווה בסופות רעמים ותורגש ירידה ניכרת בטמפרטורות, מחר חשש לשיטפונות בנחלי הדרום והמזרח, שימרו על עצמכם, ובשבת תורגש התחממות קלה שתימשך בשבוע הבא. עד כאן המבזק, ועכשיו נאמר לילה טוב לכתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן. לילה טוב, שרה, מה שלומך? מצוין, מה אתה אומר על החיבורים הלילה? זה לא נגמר עדיין, עד שזה לא נגמר. כן. יש לנו עוד, מתי בעצם? 23 שעות, זה אמור להיות ב-10 בלילה מחר. 10 בלילה, למרות שתמיד, כן. חצות, אנחנו כבר למדים ממערכת הבחירות האחרונה, שדווקא בשעה האחרונה פתאום יכולה להתחולל דרמה של ממש. אז כן, סוף סוף בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר יושבים ומסתכמים ביניהם על ריצה משותפת בבחירות הקרובות. דווקא מי שכבר עוד לפני שנבחרה סיכמה בעל פה על ריצה משותפת עם בצלאל סמוטריץ' שזאת חגית משה. מה לבסוף... קרה? מה היה שם? למה השאירו אותה אחרונה? כן, אז מבחינת הצד של סמוטריץ' הוא אומר, אנחנו כבר שבועיים מנסים לסכם איתה, היא בדרישות לא הגיוניות, היא ביקשה 50-50, זה לא ריאלי, הכוח שלנו יותר גדול, ולמעשה... הגענו להבנה שאנחנו חייבים להתחבר, הלכנו עם בן גביר, יש הטוענים שזה בגלל התערבות של ראש הממשלה שמאוד דחף לחיבור בין השניים, ומצידה של חגית משה היא אמרה, בשנייה שאני אמרתי בוא סיכמנו נלחץ ידיים ונפנה לבן גביר, זה מה שגרם לפיצוץ ביני לבין בצלאל סמוטריץ'. בכל אופן, לפי מה שאני מבין... אתן לי להגיד לך בשורה התחתונה, שוב משחקי אגו... מלוכלכים ומיותרים, אין שום סיבה, בסופו של דבר ברור לשני הצדדים שהם צריכים ללכת ביחד, והניסיון הזה להשאיר אותה לרגע האחרון ולהביא אותה כאילו קטנה למסע ומתן, בעיניי מצער. ללא ספק, אנחנו רק יכולים להגיד, מבחינת ההסכם, מקום 2, 4, 5, 7, 8 ו-9 שמורים לאיחוד הלאומי, הם עדיין יכולים לתת לחגית משה לפחות את המקום השני, אולי להתמקח על הרביעי, ודאי לקבל את החמישי, ובאמת לתת לה שותפות הוגנת. עדיין הם לא הודיעו מי ישתבץ במקומות הללו. בנוסף, חשוב גם להגיד שלהבנתי, במפלגת הליכוד לא ייתנו לחגית משה להיות מחוץ לכנסת הבאה, ואולי לבסוף כן ישריינו אותה במקום ה-28, כאשר אני פותח סוגריים, כנראה שמקום ה-26, אורלי לוי תקבל את השני. זה דווקא מעניין, זה מגדיל את כושר המיקוח שלה מול סמוטריץ', אם יש לה הצעה מהליכוד. כי ברגע שהיא אמרה לא לימינה, לנפתלי בנט, לכאורה לא היה לה אימה לשחק במסע ומתן מול סמוטריץ', כן. אם יש לה הצעה מהליכוד, זה מחזק את כוחה. ההצעה מהליכוד היא בכדי לתרום לכך שהיא כן תתחבר עם שלושת המפלגות. זאת אומרת שהם יגידו, נניח, בן ציון דודי או עד, תקבלו את המקום ה-28 בליכוד, העיקר תתחברו ותרוצו ברשימה אחת כציונות הדתית, שחלילה מבחינתם ימינה לא תהיה המתיימרת להיות רשימת ציונות הדתית,
היום מפלגת תקווה חדשה גם הוציאה הודעה לתקשורת שהיא מתיימרת להיות זאת שמייצגת את הציונות הדתית, מתהדרת באלקין ועוד כל מיני כאלה ואחרים, והקולות על הציונות הדתית עדיין נשמעים כמשמעותיים, המלחמה עליהם, אבל בסוף כמובן שמדובר על הרשימה שהתאחדה היום. על פי הסקרים הם בהחלט עוברים את אחוז החסימה, וחשוב להגיד שאם עד כה חלום ממשלת ימין 61 מנדטים של ליכוד, חרדים ועוד מפלגת ציונות דתית ואולי שתיים מפלגת ימינה היה אפסי עד לא קיים, אז היום יש סיכוי כזה, הוא עדיין לא גבוה, אבל בהחלט האיחוד הזה נותן פתח לתקווה לכל מי שחפץ בממשלה כזאת שתקום. בוא נדבר על ניר אורבך שהתמודד לראשות הבית היהודי ובפליק פלק הגיע לימינה מספר 5-6? ניר אורבך, אני לא רוצה להגיד לחינם, אני אבדוק את זה ומיד אתן לך תשובה, אבל הוא כמובן בסירה הראשונה. אני יודע שעמיחי שיקלי ומתן כהן הם משרינים את מקומות 4 ו-6. יתרה מכך, עידית סילמן קיבלה את המקום השמיני והמכובד לאחר שהייתה מחוץ לכנסת. אז אנחנו כן יכולים להגיד שיש ניסיונות גם בימינה להיות המפלגה שמייצגת את הציונות הדתית. הם לבסוף היום סגרו את הרשימה ובכך סתמו את הגולל על כל צירוף אפשרי אחר. נקודה מעניינת שחשוב לציין, רק לפני פחות משבוע בצלאל סמוטריץ' הודיע על חיבור ביחד עם שמחה רוטמן, עורך דין שמחה רוטמן, באותו ערב שזה קרה, ציטוט מפי מסביבתם של השניים, אין צורך בשלושה עורכי דין במפלגה אחת ובמילים כן. אחרות. במידה ואיתמר בן גביר מצטרף אלינו, אני אהיה בחוץ. עד כה ניסינו כן. להשיג את תורתו. אלל, בתור כתב פוליטי זה מצוין שאתה זוכר ציטוטים, ואתה צריך לשים תמיד כוכבית, שזה תמיד נכון לשעתו, מה שנקרא. כן, חד בוא נראה עוד ציטוט שכנראה נכון להיום. בנט היום מתראיין בערוץ 13 ואומר... נראה אורך מקום שישי. שישי. לא אמליץ על נתניהו, בנט אומר היום בערוץ 13, לא אמליץ על נתניהו או על שר לראשות הממשלה. אז אוקיי. מה זה? אני מאמין לבנט, אני באמת חושב שהוא לא יעשה את זה. על פי דיווח מאוד ישן שלנו כאן, אנחנו תמיד טענו שבנט בהתחלה ימליץ על עצמו, הוא ודאי לא ישים את כתר ראש הממשלה על לפיד ועל שר בלא כלום, וגם על נתניהו לא, כי בסופו של דבר הוא השאיר אותו מחוץ לממשלה. השאלה היא מה בנט יעשה לאחר שנתניהו יקבל את המנדט, אולי כי כנראה הוא יהיה המפלגה הגדולה ביותר, עוד מועמד, לפיד, שר, יקבלו את הצ'אנס, ואז ב-21 יום שינתנו, האם הוא ימליץ על נתניהו או על מועמד אחר. אם בסופו של דבר בנט לא ימליץ על אף אחד מביניהם, אנחנו הולכים לבחירות חמישיות. גם אם בנט אפילו יקבל רק 6 או 7 מנדטים, בכל אחד מהגושים אני לא רואה... בעצם אנחנו חייבים להגיע להכרעה מוחלטת, וזה קורה עם בנט. אני טוען שאם בנט בסופו של דבר לא יכריע בין גוש מרכז שמאל לבין נתניהו חרדים, ונקווה שגם ציונות דתית, אז לא תוכל לקום ממשלה. אלא אם כן, השמאל עם אימנעות של בערך 10 מנדטים ערבים יצליח להקים פה ממשלה. אוקיי, בדקה שנשארה לנו מילה על חולדאי, יישאר במרוץ או יפרוש כמו שצפית לפני שבוע? כרגע, אם אני יכול לקמת את זה באחוזים, 70% שהוא מחר יודיע על פרישה, וה-30 שנותרו זה להיות מקום שני של מרב מיכאלי, שכרגע לא מוכנה לשמוע בשום צורה על חיבור של הרשימה שלו עם הרשימה שלה. היא מציעה לו את המקום השני, מבחינתה מדובר בדי ויותר, והוא מוזמן מבחינתה להצטרף. מעניין. אלל ביטון, כנראה יש לנו עוד יממה מעניינת. תודה רבה. 24 שעות, אנחנו נהיה פה גם מחר באותה נכון שעה. נכון מאוד. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. שבנו ואנחנו אומרים לילה טוב לשניים, דורון כהן, עורך מעריב, שלום. לילה טוב, שלום. לילה טוב, ולילה טוב לבני ציפר, עורך מוסף תרבות וספרות בארץ. שלום, שלום. נקדיש כמה רגעים לפוליטיקה, מסתמן שגוש השמאל מתחיל לקבל איזושהי צורה, אחרי שרבים וטובים נשרו בדרך, וכולל היום איציק שמולי ש... אמר שהוא מתפטר, דני יתום שהחליט שהוא לא הולך. דורון, איך אתה רואה שזה הולך להתגבש?
טוב, אני לא חושב שדני אטום היה איזה פקטור, אני גם לא ראיתי שהוא כל כך מזוהה עם השמאל, גם שמולי, שזה מעניין שכל דור המחאה החברתית, 10 שנים, אנחנו עוד 2-3 נהיה 10 שנים למחאה החברתית, אפשר לומר שכל נציגי המחאה החברתית נמחקו, גם סתיו שפיר וגם שמולי. כרגע המניה רותחת זה כמובן מרב מיכאלי, שדי פורחת בסקרים, אבל מה שזה עלול לעשות למחנה השמאל, זה עלול, יש לה רשימה שיש הרבה נשים והיא אטרקטיבית למגזר מסוים, אבל היא עלולה, היא יותר שמאלית ממרץ. הגענו למצב שהרשימה של מפלגת העבודה יותר שמאלית ממרץ, והיא עלולה... נקדיש לזה רגע אחד, נעצור לזה. קודם כל, אפשר להגיד שפו למרב מיכאלי, נכון בני? כלומר, היא לקחה מפלגה בקרשים והצליחה להרים. אני חושב שמרב מיכאלי, כמו יתר האנשים שעכשיו בנשירה איטית ומכל מפלגות השמאל למיניהן, היא גם באה ממקום שהוא לא ממש, הוא לא פוליטיקה. כלומר, השמאל, חסרים בשמאל אנשים שהם פוליטיקאים באמת. זאת אומרת, אנשים שהם באמת dedicated לעניין הפוליטי. כלומר, יש שם כל מיני עיתונאים לשעבר. בסדר, אבל הם הפכו להיות פוליטיקאים. הייתה שמי יחימוביץ', הייתה גם תקווה של הזה, אבל והיא חזרה לעיתונות. מרב מיכאלי באה מאותו מקום. זה לא, אני לא, שפו גדול, אוקיי, שפו... על עצם ההצלחה, אוקיי, לקבץ את הצון, את העדר הזה של מפלגת העבודה, בסדר, אוקיי, אבל מעבר לזה, זה לא נראה טוב בכל צורה, איך שלא תסתכלי על זה, זה לא נראה טוב. את רואה שמדובר באישה שהיא לא ממש פוליטיקאית, זה הכל, וזאת אומרת, היא תוסמת. אוקיי, האמת שאני לא בטוחה אם אתה צודק, אבל אם זה נכון, דווקא אני אומרת את זה לזכותה. אני לא חושבת שפוליטיקאי זה כזאת מחמאה, אבל אני רוצה רגע שנדבר על באמת הצביעות שהלכה היום בטוויטר, ולטובת צופנו שלא נמצאים שם, לא גרים שם כל היום. אנחנו ראינו גינויים מטורפים מהשמאל לחיבור של סמוטריץ' עם בן גביר, כאילו עכשיו הכניסו, אני לא יודעת, זה מחבל לכנסת, אבל מי שעומדת, אחת מחברות הרשימה של העבודה, קוראים לה מרנה, אבתיסאם מרנה. אוקיי. דברים שהיא אומרת, זה פשוט מזעזע, ומבחינתם זה בסדר. אולי אנחנו יכולים לראות רגע ציטוטים של אותה אבתיסאם? תכף אנחנו ננסה לראות. הנה, היא אומרת, למשל, לא עמדתי בצפירה, הייתי בנהיגה בזמן שכל המדינה כמעט עמדה דום, אני החלטתי להמשיך לנסוע, ואלה היו 2 דקות מופלאות בזמן הצפירה. באמת... מכעיס, זה דברים שאומרים כדי להכעיס, כן. יש לה עוד התבטאויות על השואה ואחרים. דורון. לא חסר. כן. תראי, קודם כל אני חוזר למה שאמרתי מקודם, שיש לה רשימה יותר שמאלית ממרץ, מרץ עלולה לא לעבור את אחוז החסימה מבחינת השמאל. עכשיו, בקשר למה שקרה בטוויטר והצביעות, הייתי רוצה להגיד דבר אחד, אל תחשדי באנשים האלה שיש להם איזושהי אידיאולוגיה, שהם מגנים את בן גביר בגלל שיש להם איזה אג'נדה, איזה אידיאולוגיה, אין להם שום אידיאולוגיה ושום אג'נדה ושום דבר, חוץ מי, רק לא ביבי. זה הדבר היחיד שיש להם. ואני מבטיח לך שאם בן גביר היה מודיע שהוא אנטי ביבי, כמו שקרה עם בנט, להבדיל, כן, בין שני האישים, אז הרבה שמאלנים היו מצביעים לבן גביר בבחירות היו הקרובות. היו פה מוצאים שהוא חמוד ונחמד. כמו שהרבה שמאלנים מצביעים לבנט ולשר, אז לא הייתי חושד פה, לא הייתי נותן להם את הקרדיט הזה שהם עושים את זה מבחינה אידיאולוגית, זה הסיבות הרגילות, האופורטוניזם הרגיל, תדעת, הפוזיציה הרגילה, לא הייתי מייחס לזה חשיבות בכלל, ממש לא. כן, בני, עוד מילה על זה ונעבור הלאה. אני חושב שאין מה להשוות, כי אם מדובר על קיצוניות, אז באמת אבתיסאם מראענה היא קיצונית,
היא דווקאית, היא עושה, היא אומרת דברים שלא יאמרו, בטח לא, שלא, לא יאמרו בתור, במסגרת של מפלגת העבודה. הרי בן גוריון וגולדה מאיר וכל האנשים שהיו שם מתהפכים בקברם שיש כזאת אחת בקרבם. זה היא אנטי-ציונית, מובהקת. אני לא רואה מקום להשוואה מכיוון שבן גביר הוא אזרח ישראלי, הוא שרת בצבא, הוא בעיניי הוא אדם הכי לגיטימי שיש. הוא וסמוטריץ' יש להם דעות למשל על להט"בים, אז אוקיי, בסדר, כי הם אנשים דתיים ויש להם דעות מסוימות על הלאום, על להט"בים, על כל מיני, אבל זה לגיטימי לחלוטין. לעומת זאת, לדבר, לא לעמוד בצפירה ולדבר שרה, משהו שהוא קרוב להכחשת שואה, בעיניי זה לא לגיטימי. כן, טוב, בואו נדבר על עוד איפה ואיפה שאנחנו רואים בסיקורים התקשורתיים. כבר כאילו נמאס לציין את זה, אבל גם את מה שמובן מאליו צריך להראות ולדבר עליו, וזה הסיקור של הלוויה המונית שהייתה בתמרה, ולא רק הלוויה שהייתה שם, תראו לה את התמונות האלה, בואו נראה אם יש לנו התפרעות מוחלטת אחרי הלוויה, זאת הלוויה. עם המונים, תתארו לעצמכם כמובן איך זה היה מסוכר, או ראינו איך זה היה מסוכר בשבוע שעבר כשמדובר בחרדים, וכמה תורים על זה שצריך להיכנס בחרדים ועוד, והנה תראו שריפות של ציוד, של מנורות חשמל, השחתה. אני יכולה להניח שלא שמעתם על זה הזדעקויות רבות בכלי התקשורת המרכזיים. דורון. תראי, זה המשטור הידוע של הפוליטיקלי קורקט, שאומר שאסור לבקר מגזרים מסוימים ומותר לבקר מגזרים אחרים. זה, תראי, זו התקשורת. יש בעיה בתקשורת. עכשיו, כשאני אומר את זה, מתנפלים עליי. אבל את יודעת, אני 30 וכמה שנים בתקשורת, והנה אני קם ואני אומר את זה, ולא קורה שום דבר. ואני חס וחלילה לא רוצה לצאת דוגמה מעצמי, ואני לא דוגמה לכלום ולשום דבר, אבל אני חושב שחבל שגם במערכות אחרות לא קמים אנשים שהם בשר מבשרם של המערכות, והם מצביעים על הליקויים והכשלים שיש במערכות שהם נמצאים שם. אם זה מערכת הצבאית, ואם זה מערכת המשפט, כל אחד שומר על הטריטוריה שלו. וכשלמשל אני בא ואומר שיש בעיה בתקשורת, אז את יודעת, את יודעת, זה מצחיק, כאילו כשהייתי כתב ספורט, והייתי כותב או מתבטא נגד הפועל תל אביב, אז אוהדי הפועל תל אביב אף פעם לא היו כועסים עליי, למרות שזה ספורט וזה כאילו תחום עדרי ותחום פרימיטיבי כביכול, ודווקא בדברים האלה שאתה בא ואתה מבקר את הקבוצה שלך, הם לא מוכנים לקבל את זה. לא מוכנים לקבל את זה, לא בשמאל ולא בתקשורת, ואסור לך לסטות אפילו מילימטר משורת המקלה שלהם. וכעורך עיתון אתה רואה שינוי? אני לא רואה שום שינוי. אני רואה שינוי לרעה, סלחי לי. תסביר. תראי, אני נכנס, אני אגיד לך משהו, אני שוב אתן לך את הדוגמה מתחום הספורט. אין לי בעיה עם עיתונאים שהולכים ליציע וקופצים בגולים של הקבוצה שמועדים. אנחנו כולנו בני אדם, אבל ברגע שאתה מגיע לתא העיתונות, אתה צריך להיות אובייקטיבי. מה שקורה היום, את רואה, יכולה לראות את זה בטוויטר, שעיתונאים הולכים כביכול למשחק כדורגל, מכבי תל אביב מנצחת את הפועל תל אביב 3-0, הם מדווחים שהפועל תל אביב ניצחה את מכבי תל אביב 3-0. מילא זה, הם יורדים כבר למגרש, הם כבר שופטים, הם כבר מרימים דגלים, הם הכל. תראי, זה פשוט נורא, וחבל שאנשים לא מוכנים לקבל ביקורת. תראי, אני נכנס לטוויטר, הלחץ הדם שלי עולה, אני פשוט לא מאמין למה שאני רואה. לא מאמין למה שאני רואה. יש עיתונאים שבכלל לא מבקרים, אני לא רוצה להזכיר שמות בשעה כזאת של הלילה. איפה נשמע שעיתונאי לא מבקר אפילו פעם אחת את התחום שהוא מסקר? מה, האנשים שאתה מסקר הם מושלמים? הרי מה זה עיתונות? העיתונות זה ביקורת. אבל זה כבר אנחנו יודעים שנים. עיתונאי שיש לו תחום סיקור, בעיקר אם תחום הסיקור שלו מצומצם, אז כל מה שהוא עושה זה מחכה לקבל ידיעות. אם הוא יצא כנגד מי שהוא מסקר אותו, הוא יפסיק לקבל את הידיעות,
והנה המעגל הסגור. יש לזה שם, אז יש פה מילה אחת, קוראים לזה שוחד, כן? זה שוחד. בני, אני רוצה להראות לך גרף שהתפרסם, אני לא, תכף נראה אותו כאן, שבעצם מראה את התחלואה בחברה החרדית, לעומת התחלואה בחברה הערבית ובכלל המגזרים. הקו החום למעלה מראה שבדצמבר הייתה עלייה מאוד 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 משמעותית יחסית לכלל האוכלוסייה, אבל היום תסתכלו 0.87 זה אחוזי ההדבקה, בעוד בחברה הכללית זה הכי גבוה, יותר מהחברה החרדית ויותר מהחברה הערבית, אבל בכל זאת אנחנו לא מצליחים להוריד את הלהבות. מה אתה אומר? אני חושב, קודם כל, כמובן שהסטריאוטיפים והדעות הקדומות שולטים יותר מאשר המציאות, כלומר שולטים על המציאות. אז, וכאן אנחנו רואים את זה, רואים דוגמה מצוינת של זה. החברה החרדית, מכיוון שיש עליה את העין הזאת ש, שבגלל שכל ההלוויות האלה וכו', אז אנחנו מדביקים עליהם את, את העובדה שהם מדבקים, ויש בזה גם ניחוחות אנטישמיים, שאוטו-אנטישמיים וכל זה. עכשיו, באופן כאילו כללי, אני מסתכל על כאלה דיאגרמות, ואני אומר לעצמי, בעצם מה זה אומר? עכשיו, אני לא כאן בעד חרדים או בעד האוכלוסייה הכללית או בעד חילונים ונגד זה. יש פה איזשהו דבר שאנחנו בעצם צריך להודות, אנחנו מגששים באפלה, בכל התחום הזה של, של ההדבקות, ואנחנו מדברים פה על, על איזה וריאנטים בריטיים ועל מוטציות, ואף אחד לא ראה את המוטציות, אנחנו לא יודעים איך הן פועלות, אנחנו רק משערים איך, שאלה יותר מדביקים מאלה, אבל אין לנו שום הוכחות, כי לא הספיקו לעשות מחקרים על הדבר הזה. ואני חושב שאנחנו מסתחררים מהנתונים, כן. אנחנו מאשימים אחד את השני, אוכלוסייה אחת מאשימה את האוכלוסייה השנייה, במקום לעשות את הדבר הפשוט, במקום להסתכל ללכת תמיד להתחסן. על האוכלוסייה השנייה שמפירה את החוק, שכל אחד לעצמו, נכון, מסכימה. נשים את המסכה שלו וגמרנו ודי. אני מסכימה מאוד, זה גם צריך ללמד אותנו הרבה ענווה, לא יודעים, הנה קיבלנו משהו מלמעלה שאנחנו לא מצליחים להבין, צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, בזה אני ממש ממש מסכימה איתך, ואנחנו עוד מעט אחרי הפרסומות נדבר עם רופא בטיפול נמרץ קורונה בניו יורק, נשמע ממנו קצת על הדברים האלה ועל מה שקורה שם. בינתיים נאמר לכם תודה ולילה טוב, דורון כהן, בני ציפר. תודה רבה, תודה. לילה טוב. לילה טוב. לפני שנצא לפרסומות, נתעדכן בתקיפה בסוריה. עלה, אתה חוזר אלינו עם הפרטים. כן, אז על פי הדיווח של הטלוויזיה הסורית, תקיפה בוצעה באזור קונטרה, מדרום לדמשק, תקיפה שבכלי התקשורת הסורים מייחסים לישראל. על פי מה שמדווח, פלוגה 165 של כוח קודס, כוח איראני בשיתוף חיזבאללה, הותקף, מדווח שם על נפגעים רבים, ביניהם גם הרוגים. כמובן שאת התקיפה, כמו שאומרים, מייחסים לישראל, אין שום לקיחת אחריות. חשוב לציין שהיום סביב השעה 2 בצהריים, עירות לעבר כלי טייס ישראלי, עירות לא מוצלח של כוח חיזבאללה, ככל הנראה ייתכן מאוד שמה שכרגע קורה בשמי סוריה קשור למה שקרה היום בצהריים. אנחנו מסייגים את כל הדיווחים האלה, שום אחריות כרגע מהצד הישראלי לתקיפה, אבל תקיפה בהחלט משמעותית. הלל, תודה רבה. שוב תודה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו עכשיו לניו יורק, אומרים לילה טוב, או בעצם צהריים טובים, לדוקטור עמוס דודי, מומחה לטיפול נמרץ ומחלות ריאה בבית החולים מונטיפיורי ניו יורק. מה שלומך עמוס? שלום שרה, טוב להיות איתך. שלומי טוב. כן, אתה נראה יותר מחוייך ונינוח מתחילת הטירוף הזה. כן, את האמת שהיה לנו סוף שנה ותחילת ינואר די קשים, המספרים עלו והמחלוקות התמלו והחולים הם קשים. בשבועיים האחרונים אנחנו רואים משהו בסביבות 30% ירידה, המחלוקות עדיין מלאות, אבל אנחנו רואים שיש האטה בקבלה של חולים חדשים,
ויש האטה בהידבקות. ואתה משייך את זה למה? יש מספיק אנשים שכבר החלו את החיסונים? לא, אני חושב שהיה את האפקט של החגים, של הקריסמס ושל סוף השנה, ואנשים באמת נפגשו עם המשפחות שלהם ולא שמרו על ההוראות. ועכשיו אנחנו רואים חזרה לשגרה, אז אולי קצת עם הסופות שלגים שהיו לנו, אז אנשים יותר קל להם להתבודד. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים אותך כמומחה שלנו. תשמע, הרבה מאוד אנשים בישראל, ודיברנו על זה בתחילת התוכנית, למרות שיש להם את האופציה, לא רוצים להתחסן או חוששים להתחסן. אנחנו רואים כותרות קונספירטיביות יותר או פחות בעניין החיסונים, ואני אשאל אותך שאלות קצרות, תענה לי כמה שאתה יכול בקצרה. למשל, אנשים אומרים לעצמם, אני לא יודע מה ההשפעה של זה לטווח הרחוק, נגיד עוד כמה שנים, מה אתה אומר להם? אני אומר שהטכנולוגיה הזאת נמצאת כבר בשימוש כ-20 שנה, היו נסיינים בני אדם שכן קיבלו תרופות, חיסונים בטכנולוגיה הזאת. זה נכון שאנחנו, אין לנו את המידע שבדרך כלל יש לנו לחיסונים שזה לאורך זמן, אבל אני חושב שאין מה לדאוג בנושא הזה. מי שמבין את הטכנולוגיה של החיסון מבין שאין פה, אין פה באמת סיבה לחשוש, והחיסון הוא בטוח מאוד. יותר מזה, אולי כמי שפגש הרבה מאוד חולים, ולצערנו גם הרבה כאלה שלא שרדו את הקורונה, תופעות הלוואי של הקורונה הן מוכחות. כן, תראי, בתור רופא ובמיוחד במחלקת טיפול נמרץ, כל העבודה שלי זה לברור סיכונים ולשקול אותם מול הטוב שיצא מזה. ואני חושב שאין פה בכלל שאלה של מה הטוב לעומת מה הסיכון. אני חושב שהסיכונים של הקורונה הם כל כך הרבה יותר משמעותיים מאיזה תופעת לוואי היפותטית שמישהו מסוגל להעלות בדעתו. אז אני חושב שאין פה שאלה, ומי שבאמת, יש לו שאלה יכול להסתכל על הרופאים, הרופאים רצו מיד להתחסן, אין להם, לרוב המוחלט של הרופאים, חוץ מכמה קונספירטיביים, אני חושב שאין אפילו שאלה האם להתחסן, ולהתחסן כמה שיותר, ואני מרגיש הרבה יותר בטוח, וברגע שיכולתי, רצתי, ואפילו ניסיתי לעקוף אנשים בתור. בוא נדבר על נשים בהיריון. מצד אחד, מה שאנחנו רואים לפחות כאן בארץ, תגיד לי אם זה אצלכם גם, שנשים בהיריון ובהיריון מתקדם, חלקן ספגו את המחלה הקשה במיוחד, ומהצד השני חוששים לקחת חיסון שאולי זה יזיק להן או לעובר. כן, טוב. אז קודם כל, החיסון לא נבדק באוכלוסייה הזאת, ולכן אני חושב שהיה את האיסוס הראשוני להמליץ על זה, אבל אני חושב ששוב אני צריך לחזור על כל הנושא הזה של סיכונים. נשים בהיריון נמצאות בקבוצת סיכון מאוד גבוהה, הסכנות של הקורונה הן יותר משמעותיות במקרה של הריון, ולכן ההמלצה כרגע היא כן להתחסן. כמובן יש להתייעץ עם הרופא האישי, אבל אין לי שום ספק הסיכוי גדול על הסיכון, ודבר אחרון, אומרים לעצמם צעירים, אז מקסימום אני אחלה, בדרך כלל צעירים חווים את זה פחות קשה, ואני אהיה מחוסן. טוב, אז אני חושב שהמחשבה הייתה שהצעירים לא באמת מושפעים מהמחלה הזאת. אני חושב שאנחנו לומדים שזה לא כל כך נכון, אמנם המספרים הם יותר נמוכים מאוכלוסיות מבוגרות, אז מי שרוצה להמר, אז אני לא ממליץ. מעבר לזה שאנחנו, אני חושב שזה הוכח כבר במספר מקומות בעולם, שזה בלתי אפשרי לבודד את האוכלוסיות המבוגרות, אז אם מישהו חושב שהוא מסוגל לבודד את עצמו למשך תקופה ארוכה, מאנשים מבוגרים או מאנשים שנחשפים לאנשים מבוגרים, ומעגלי ההדבקה הם לא בדיוק דברים שנראים לנו לעין בצורה מאוד ברורה. אני חושב שאם בן אדם רוצה אולי למזער את הסיכוי הקטן ביותר שיכול להיות שכן יקרה משהו למישהו אחר שהוא מכיר או שהוא לא מכיר, אין שום ספק
גם מעבר לזה, את כל הנושא של האפקט החיסוני של לחסן את העדר, להגיע למצב שאנחנו מדברים על 70-75% מחוסנים, אני חושב שיש לזה אידיאל חברתי, ואם יש אחריות ציבורית, אז אני חושב שהאנשים לא צריכה להיות שום כן. שאלה אם להתחסן או לא. אני מסכימה איתך, ולפני שניפרד, תספר לי מה המצב המזג אוויר. הבנתי שאתם באחת מסופות השלגים היותר רציניות. כן, אנחנו בסופת שלגים די רצינית. אני חושב שמי שלא התנסה בסופות שלגים, לפחות בתור בן אדם שגר בבית גדול, אז פשוט זה דבר מאוד מאוד מסובך, ומה שקורה השבוע עם הטמפרטורות הופך את זה לקצת פחות כיף. כן, אמנם יצאנו, עשינו סקי ומזחלות וקרבות וכדורי שלג, וזה היה מאוד נחמד, אבל עכשיו מגיע הקטע של הפינוי, ואנחנו מתמודדים עם טמפרטורות שביום אנחנו מעל האפס, 2, 3, 4 מעלות מעל האפס, ומחר תהיה שמש חזקה. ובלילה אנחנו מתחת לאפס, אז מה שקורה זה שביום השלג נמס, ובלילה הוא קופה והופך לקרח, וזה מה שנקרא קרח שחור, וזאת ממש סכנת נפשות, אנחנו רואים אנשים שנופלים ונפצעים בצורה רצינית, ותאונות דרכים, אז כשהסופה דועכת... אז יש לי פתרון, תעבירו קצת שלג לגוש עציון, הצופים המתמידים של התוכנית הזאת יודעים שאני מחכה לשלג בגוש עציון, פשוט כמה מטוסים, בלי קורונה אם אפשר. עם הרבה שלג, ווין-ווין סיטואשן. בקרוב אצלכם. תודה רבה, דוקטור עמוס דודי. תודה רבה גם לכם, לילה טוב. לילה טוב. ואנחנו לקראת סיום, כרגיל, מסיימים עם פסוקו של יום, ומצטרפת אלינו עכשיו שדרנית הרדיו לבנת בן חמו, שלום לך. היי שרה, לילה טוב. אלן, לילה טוב, ואיזה פסוק את בחרת לנו? אז האמת היא שזה לא בדיוק פסוק, אלא כמה שורות מתוך פיוט. עוד יותר טוב. ביתי צאי מבית כלא, זה הפיוט של רבי אשר מזרחי, שנולד בסוף המאה ה-19 והלך לעולמו כאן בירושלים ב-1967, ממש כמה חודשים אחרי שהוא חזר מתוניסיה, לשם הוא הגיע בנדודה והוא השתלב שם בקהילה היהודית, והוא מגדולי המשוררים, הפייטנים, הזמרים, המוזיקאים שיש לנו, הוא כתב משהו כמו 600 שירים ופיוטים, זה מספר מטורף, ואת בטח מכירה את נגילה הללויה, נכון. ואת למולדת שוב אירוני, אז שניהם זה פיוטים שלו, ועוד הרבה מאוד. והוא, היה לו גם קטע כזה שהוא לקח לחנים ערביים, זה היה מאוד מאוד נפוץ, של שירי מה שנקרא פופ ערביים, שירים עממיים, והלביש עליהם את המילים שלו, מילות הפיוט, שהרבה פעמים הן משולבות כמובן בפסוקים, ויש איזשהו שילוב בין קודש לחול, זה נורא יפה, וזה גם נורא עוזר לאכול את השרידה של הפיוט. כן, כי ברגע כלל. שזה כל כך פופולרי, אז יכניסו את זה גם לבית הכנסת, וכולם נהנים לשיר את זה, והמילים נשארות באמת להרבה זמן. ולמה בחרת? בואי נקרא רגע את הפיוט עצמו. אני לא רואה קצת מרחוק. הנה, עכשיו אני יכולה לראות. אז אני אקריא. יאללה. ביתי צאי מבית כלא, זמן קריב עם קודשך יעלה. אל ממרום חמל עלייך, שם קץ וסוף לצרותייך. רחם חמל אל עושייך, והשיב לך את שבותייך. חבקי אם נאמנה את כל בנייך, מדלגים מכל פינה שווים אלייך. אוי, יש פה בעצם דיבור בלשון נקבה, שאת הפיוטים האלה תמיד אני אוהבת. כמובן שיש פה אנלוגיה, הפיוט בלשון נקבה, הוא בעצם פונה המשורר לכנסת ישראל, ומבקש ממנצאים מבית כלא. מהו בית הכלא? הגלות. Mm-hmm. ומה שיפה כאן זה שבעצם הגלות, הגאולה היא כבר כאן, זאת אומרת, כרגע כנסת ישראל או מי שהיא הגיבורה של השיר נמצאת בבור תחתיות, וזה לא איזשהו משפט של יהיה בסדר, זאת אומרת, הגאולה היא כאן. זה אפילו יותר מזה, זה אל ממרום חמל עלייך, שם קץ, כלומר זה כבר בעבר. זה כבר קרה, בדיוק, זה כבר קרה, ממש נכון שרה, זה קרה, זה אומר שאנחנו רק צריכים לעשות זום אאוט, ולהבין שהגאולה פה. אז קודם כל ברור שזה מסר אופטימי ומדהים, אבל אני רוצה לקחת את זה באמת, לא רק לכל אישה שנמצאת בקשיים, בטח עכשיו בסגר, שאני מרגישה גם בתור אישה ואימא שקצת
הלכנו אחורה, הורדנו כמה הישגים מהמהפכה הפמיניסטית. יותר מזה, אני רוצה להגיש את זה לשתי נשים ספציפיות, לשירה איסקוב, שכולנו נדהמנו מאומץ ליבה, וגם לקים אריאל ארד, אני לא יודעת אם את כבר הספקת להכיר את השם, הצעירה, בת ה-21, שהתלוננה נגד הפסיכולוג יובל קרמי, שפשוט אני ראיתי אותה, ואני כל כך התרשמתי מהאומץ, ובאמת מהלחימה שלה, לא לוותר, ופשוט לעשות את המעשה הזה, של להיות חשופה בפנים שלה, ולהגיד, אין לי במה להתבייש, ואני עושה את כל זה, כי אני לא רוצה שעוד אישה תסבול, וזו הגאולה, נשים כאלה, עם הפנים חשופות, מדברות על הדבר הזה, לוחמות נגד הדבר הזה, מבחינתי זאת הגאולה, וזה פשוט בשורה מדהימה. אני מאוד מסכימה איתך, ואני ממש שמחה שהבאת לנו גם פיוט, גם פיוטים שפונה לאישה, וגם שהבאת לנו את החיבור הכל כך יפה הזה. הנה, אנחנו הולכות והולכים לישון עם קצת גובה בסוף יום של אקטואליה. לבנת בן חמו, תודה רבה, לילה טוב. תודה לך, שר, לילה טוב. ולילה טוב גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו. מחר אנחנו נהיה כאן מהשעה 10 לקראת סוף הגשת הרשימות. שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.